רבים מתושבי ירושלים אומרים לי, מה פתאום אתה משתמש במילה צדק במקום הזה? השתגעת? פה? הרי פה זה סדום ועמורה. פה זה סדום ועמורה. כאן העירייה בנתה את המרתף של החנייה. בור בעומק של 3 קומות, כן? ואני לא יכולתי לעבור. החנות שלי ממש רעדה. הכל רעד פה. חפירה עצומה כזו, כן? אז הלכתי הביתה. וכשאני הלכתי הביתה, תוך זמן לא רב, מדיכאון, מרוגז, קיבלתי 3 התקפי לב, אחד אחרי השני. והאחרון בהם, ב-25, קיבלתי את ההתקף האחרון, לקחו אותי להדסה, לניתוח מעקפים דחוף. ובניתוח קיבלתי אירוע מוחי שממנו לא התאוששתי עד היום הזה. 11 שנה אני הייתי חולה בבית. עכשיו, בזמן שאני הייתי חולה בבית, באותה תקופה, הם פרצו את החנות שלי. אבל לא הם העירייה, האנשים שלה. אלה בונים המדרכות, זה שלה, מה, זה שלי, כן? אתה רואה את הדבר הזה? זה, ושמה? שני הדברים האלה, אני מצביע עליהם, ראית? כן. עכשיו בוא נלך את החנות השנייה. פה למטה, אתה רואה? יש תופסן למטה, עוד מטה, ואנחנו מחברים מנעול, והמנעול תופס את התריס. פה זה היה, פה זה היה. עכשיו, הם רצו לבנות, רואים פה, הם רצו לבנות את המדרכה עד הוויטרינה. הם בנו את המדרכה עד הוויטרינה. עקרו, אתה מבין? עקרו את התופסנים האלה, וזה כמעט בעומק כזה באדמה, בתוך האדמה, כן? עקרו את זה, וזרקו את זה. עכשיו, גנב לא עושה דברים כאלה, לא מכינים לך זוויות, זה עבודה שלהם. זה רק עירייה, כן? עשו את זה. עכשיו, מדרכה כזו, מי עושה? העירייה, נכון? רואים מי עושה את העבודה, זה העירייה. לא צריך בלש גדול בשביל לראות שזה הם פרצו את החנות. והם הפקירו אותה, השאירו את הכל פרוץ. למה? איזה מין אנשים אתם? מאיפה באתם? מאיפה באתם? יום הדין שלכם מתקרב. אני נכנסתי לחנות הזו בשנת 1964 והתחלתי לעבוד באומנות, מקצוע שאני למדתי וידעתי. והיו לי כל מיני תקופות, היו לי תקופות שעשיתי עבודות מחרס מלאכותי, היו לי תקופות שעשיתי עבודות מנחושת, עבודות יד מנחושת, אני אומן נחושת טוב, היו לי תקופות שעבדתי בכסף. לאט לאט הלכתי והצלחתי. על ידי זה שקודם כל המחירים של העבודות שלי עלו כל הזמן, העליתי כל הזמן את המחירים, כי היה ביקוש, כן? ועל ידי זה שהגיע מצב שאני הייתי עושה תמונה והיו קונים אותה בזמן שאני עושה אותה, כשהיא מפורקת, אנחנו סומכים עליך, תשלח לנו את התמונה הזו. והייתי די מאושר והגעתי כבר לדברים שאני הבנתי שאני מצליח, שאני ממש מצליח. עניין התערוכה תמיד הציג לי, כל הזמן חשבתי, מה, אני ככה, אני רק יושב כמו מין סנדלר כזה, אעשה דברים ואמכור? אני רוצה לעשות תערוכה. כל פעם לקחתי תמונה יפה, שמתי בצד. תמונה יפה, בעיניי, אני מדבר שוב פעם. לא היה לי מישהו שיגיד שזה יפה או לא. ועסקתי ככה 66 עבודות. ברגע שהעירייה התחילה ממש, התחילה עם החפירות פה לבנות, אני ראיתי שאני לא יכול לעבוד. אבל אני איש תמים, לא בעל מקצוע בבניין, לא בכלל מין כזה. אמרתי, אני אלך הביתה חודשיים שלושה וזה ייגמר. מה זה, והלכתי הביתה. והתברר בסוף שאני הלכתי הביתה ל-17 שנה. 11 שנים שהייתי חולה, ו6 שנים שאני מפגין פה. ביחד זה 17 שנה. הרי אני 1.5 שנה שהופעתי בעירייה, לא דיברתי מילה.
ישבתי פה בשבת בשקט, ולא דיברתי מילה, עד שבאו אנשים, אמרו לי, תשמע, אתה יכול לשבת פה עד סוף הדורות, תעשה משהו. אז קניתי את הרמקול, אחרי שנה וחצי, ואז הרביצו לי, ולקחו אותי לבית חולים עם אמבולנס, כן? 3 פעמים עם אמבולנס לקחו אותי מפה. אחרי שקיבלת מכות מהמשטרה? כן, דחיפות מספיק, אני דחיפה, אני כבר הייתי מתעלף, כן? כן, אבל אני עקשן, זה לא חזר להם. אז לקחו אותי עם אמבולנס, אחרי יום, עכשיו מקרה אחד אני רוצה לציין פה, אני הבאתי שני עבודות שלי לעירייה, המקוריות, כן? והייתי שם אותם שמה בשביל להראות לאנשים, לקהל העובר לשם. ויום אחד שוטר היכה אותי, דחף אותי, והרגשתי לא טוב, ובאו אנשי האמבולנס ובדקו אותי, אמרו מיד לחדר מיון, לקחו אותי לחדר מיון, כל הדברים שלי נשארו שמה. גנבו לי את התמונות המקוריות, $4,000, 2 עבודות. אשתי עד היום מקניטה אותי, אנחנו לא היה לנו מה לאכול, הייתה תקופה שלא היה מה לאכול, כן? מכרתי את הכלים, היה לי כלי עבודה, כן? מכרתי את הארונות, כן? מה עוד מכרתי? מכרתי כל, אבל את התמונות לא נגעתי. אז היא אמרה לי, תראה, אם היית מוכר תמונה אחת, היינו חיים כמו בני אדם. לא היינו צריכים ככה לסבול. לא הייתה ברירה לאשתי, היא יצאה לעבוד בסופרים בתור מסדרת, מדפים. המשפחה שלי היא משפחה שלא מוותרת. הנכדים שלי. לא נפסיק ונבוא לדרוש תיקון המצב. לא משנה כמה זמן זה ייקח. לא משנה, אתם כבר יודעים, ואני לא משנה. אני לא יודע אם התערוכה הזו הייתה מצליחה, אם הייתי מקבל שבחים, אם לא היו אומרים תראו את הפרימיטיבי הזה, אני לא יודע, אבל אני לא ניסיתי. לא ניתן לי הדבר לנסות, לראות מה יגידו. תראה, אומנם היה לי את הביקורת הטובה ביותר, אנשים קנו את העבודות שלי, ובמחירים גבוהים, זה גם ביקורת מסוימת, כן? אבל אני רציתי שאנשי מקצוע, כן? עיתונאים, יראו את זה, יכתבו מאמרים, גרוע מאוד, טוב מאוד, משהו, כן? את זה לא זכיתי, כן? אז אני נשארתי במצב שאני לא יודע, כן? זה אכזבה גדולה. האנשים האלה במעשה הזה שלהם, לא רק הרסו את העבר שלי, כבר אין לי עבר, מה היה לי עבר? כשאני הייתי דוד מלכה עושה עבודות כאלה וכאלה, אין לי עבר מת, כן? וגם הרסו את העתיד שלי. השאירו לי יחו רבות, כן? והם לא מרגישים, זה מה שמפוצץ אותי, הם לא מרגישים שהם עשו לי עוול, הם לא מרגישים שעשו משהו נורא ואיום. אני לא יודע, אני לא מבין את האנשים האלה בעירייה, אלה אנשים לא נחמדים בהחלט. אני מצפה שאולי תהיה בכם איזה מטמורפוזה, איזה שינוי יסודי, ותהפכו לאנשים נורמליים, רגילים. אין פה אנשים ישרים, הגונים, טובים, אנשי צדק. אין. אני לא רוצה שירחמו עליי, אני רוצה שיתנו לי מה שמגיע לי. כן? ואם לא, אני אלחם. עד טיפת הדם האחרונה ועד הנשימה האחרונה. כן? הם בכלל לא האמינו שאני אשב פה כל כך הרבה זמן. כן? אבל זה אצלנו במשפחה. אם זה היה המשפחה של אשתי, זה היה נגמר. כן? אני לא נוקם ונותר, אבל אני רוצה מה שמגיע לי. ולא יוותר, עד מוות. אם היה אבא שלי בחיים היום, הוא היה מצטרף אליי להפגנה הזו, כן? הוא תמיד היה אומר לי, תראה דוד, אנחנו משפחת מלכה עקשנים, כמו כל יהודים, כשעורף, כן? אבל לנו אומר, יש עוד חתיכת מתכת, פה, נוספת על אמרת, אבא, איפה? הייתי ילד, איפה החתיכת מתכת? הוא אומר, ישנה. אנחנו לא, אם אנחנו צודקים, הוא אומר, אם אתה לא צודק, אתה צריך לבקש סליחה, לנשק לו את הנעליים, כך הוא היה אומר, לנשק לבן אדם השני את הנעליים, ולבקש ממנו סליחה ומחילה
אבל אם אתה צודק, אומר לי, עד מוות. אין לוותר. לא יעזור לכם שום פטנט, שום דבר, עד שתעשו צדק. לא צדקה, לא רחמים, לא רחמנות, צדק. לא פחות, צדק! לא פחות, צדק! לא פחות.